מטורף שיש בקניון. כאילו, מי שלא שם לא קיים. מה? לא, אני לא שמעתי. אני גם יכולה לבוא? אוקיי, בתנאי אחד. את חייבת, אבל פשוט חייבת ללכת לדוגמה האדומה המזעזעת ממך. אין מצב שמסתובבת עכשיו, נראית ככה, כאילו... No way! מה? אבל למה? סבתא שלי סרקה לי את הגלימה הזאת. וואי, מה שמזכיר לי שאני חייבת לרוץ לסבתא. היא מחכה לי. לסבתא? לא מספיק שהיא סרגה לך את הגלימה האדומה המזעזעת הזאת? את עוד הולכת אליה בתחום לבוא איתה לקניון, שיש סל מטורף? כאילו מי את? עזבי את זה. את קולטת אם אני יכולה ללכת לסבתא שלה במקום להסתובב עם סופר קוליות כמונו? לא משנה לי מה תגידו. אני הולכת לסבתא שלי כי היא זקוקה לי. ודרך אגב, אני חושבת שהסבילה זה מאוד יפה. חנוני! את ההתלהבות, את ההתעלות, את רוח הקודש. מה שאנחנו מנסים להגיד זה שכדאי לך להצטרף אלינו. חכה. מה אתה מציע לדבר כזה? עשית שאלת רב, ביקשת ברכה, זה לא עסק פשוט העניין הזה. נו, מה יש לך? מה אתה כזה? זה היה מאוד מקסימה. מה? מקסימה? מה? תגיד פשוט שאתה רוצה שיוך וזהו. מה הבעיה? למה
החוצפה שיש לה, נראה לי שרפורמת אותה. נכון, לא שמתי לב לזה באמת. טוב, אם את רוצה להצטרף אלינו ולהיות השידוך שלו, את חייבת להוריד את הכיפה הזאת, למה זה לא מתאים לנו. תודה, אבל לא תודה. נראה לי שאני אמשיך בדרכי, ואתה תמצא מישהי אחרת, אולי יותר מתאימה לשדך לחבר שלך. המיקרופונים עובדים כל הזמן, לא צריך לבדוק. אחי, תגיד, שמעת מה הנושא של חודש ארגון השנה? לא יודע, אחי. נראה לי נרדמתי בקטע של הפעולה. זה בדוק על אמונה. שמעתם כבר לפני שחודש ארגון התחיל. איזה מצב, אחי. זה הלכות או משהו כזה. תגיד אני שמה קשר לדרך שלך. אני אומר לך, זה אמונה. לא, מצוות. אמונה. מצוות. אמונה. מצוות. אמונה. מצוות. אמונה. מצוות. הנה הכיפה. מה זאת כיפה? נו, זאת שתמיד מקשיבה בחולות. ילדה, בואי שנייה. דבר עליי? אני חושב שכן. למה אני לא רואה פה עוד ילדה באזור? אתה רואה, אחי? לא, כנראה שהוא באמת מדבר עליי. נכון, הנושא של חודש ארגון השנה הוא אמונה? מצוות. אמונה. אני אומר, מצוות. אמונה. זה חייב להיות מצוות. אמונה. שניכם טועים. הנושא הוא נאמנות לדרך, לערכים ולמסורת שלנו. אמונה שזוהי הדרך הנכונה. את מתחילה להישמע כמו מדריכה, וזה מאוד מרגיל. עזבי אותך מצוות. נאמנות. הצטרפי אלינו והקשיבי איזה זמן מכל הדיבורים הכבדים האלה. אני לא יכולה, אני מאחרת. סבתא מחכה לי, זה לא נעים לי. אני חייבת להמשיך בדרך. אני לא יכולה להמשיך לשוחח איתכם, כי אז אני ממש אחרת לסבתא. עזוב אותך, תתמודד. סבתא. אוי, נכדתי היקרה, אני כל כך שמחה לראותך. אני חלשה, זקוקה למזון ולתרופות. סבתא, את לא מבינה מה עבר עליי. פגשתי אנשים משונים בדרך, שניסו לגרום לי לסוג מן הדרך וללכת למקומות אחרים, ובין כך לוותר על הגלימה, הכובע ועל הערכים שלי. אבל אני החלטתי לדבוק בדרכי, ללכת אלייך בלי לוותר על עצמי ועל הדברים המיוחדים שבי. זה שהיית נאמנה לדרכך ולמטרתך, מראה כמה את מיוחדת. כל אחד הוא מיוחד. כמו חידה שאין לפתור, תמיד מבט תסתכל קדימה, העולם יראה לך טוב, תמיד תזכור, ישנו מקום בו אתה לא לבד. תזרק, תגרום, תשאיר, תקפוץ, תן לעצמך להיות אתה, ברור אתה לא לבד, כל אחד פה מיוחד.
הדרך להוביל אותך